בוקר טוב, אחרי כמה שעות של אימון ספורט אני רוצה לבטל מיתוס שקשור לספורט כבר הרבה שנים. תמיד אומרים לכם תתאמנו פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע, יום כן, יום לא. זה מיתוס כל כך נכון ומסוכן שאפשר להגיד שהנזקים שנעשים לספורטאים כתוצאה מהמיתוס הפרימיטיבי והברברי הזה קוטל ורוצח עשרות ואלפי אנשים ביום. רבותיי, בן אדם זה כמו מכונה. בדיוק כמו רכב שהוא עומד, הכל נתפס, חלודה, ריקבון. בן אדם זה מכונה. מכונה שצריכה לעבוד יום, יום, שעה, שעה. תארו לכם שאני נותן לכם שלושה ימים לישון ולא לזוז. פיצי לחץ, ריקבונות ומוות. אותו דבר. אתם צריכים לעשות כל יום אימון. כל יום אימון. שבע, שמונה פעמים בשבוע וכמה פעמים בשבוע. כמובן, לא למתחילים. למתחילים כמובן צריך לעשות פעמיים, שלוש פעמים בשבוע. יום כן, יום לא. לתת לשריר להיבנות, לתת לשריר להתחזק. ואז כשהשריר נבנה ומתחזק, לא לעצור לרגע. כל יום להתאמן, כל יום לעשות ספורט, כי הגוף זה מכונה. מכונה שיום אחד אתם מתאמנים חזק, ולמחרת אתם עושים מנוחה, אתם עושים סוג של ברקס. שוק לגוף, זה בדיוק כמו שאני מכניס את הגוף שלכם עכשיו למים קפואים, בדיוק שוק. שוק לגוף, שוק למערכת הגוף, וכאן מתחיל הבעיה. כשאתם מתאמנים יום קשה, למחרת אתם עושים איזשהו התנחתה ופתאום מפסיקים, יושנים, אוכלים טוב וזה, אתם גורמים נזק בלתי הפיך. השריר לא הבין מה קרה פה. פתאום נתתם ברקס. ממש כשאוטו נותן ברקס, מה קורה לו? הוא מתהפך. כל הגלגלים, כל המערכות ברכב מתחילים להתעוות, להתעקם, כי נתתם ברקס פתאומי. אותו דבר. לעשות ספורט ולמחרת לעשות ברקס ולנוח זה מוות, דום לב, שבת סמוכי. ממש ככה. הגוף לא יודע מה זה מנוחה, הגוף יודע לפעול, לעבוד, ואז מתחיל התכווצויות שרירים, כאבים ברגליים. אדם שאמור יודע להתחלף ולזוז במסה רצינית, פתאום נעצר, הוא לא מבין מה קורה לו, ואז הוא מתחיל לייצר שוק. טראומה, אלם קרב. מפה המיתוס הזה מובן. מפה הסברתי לכם שאתם צריכים כל יום להתאמן, כמובן ביום שאתם חולים ויש לכם קריסת מערכות של חולי, עייפות, כן לנוח, כן להבריא ולחזור להתאמן. אבל כשאתם בריאים, מתאמנים ולמחרת סטופ, ברקס לגוף, וכל מה שעשיתם וכל מה שבניתם וכל מה שעשיתם במשך השנים, אתם עושים בברקס אחד. אז המיתוס מובן, אריה טייב מנטור רוחני שלכם, תודה רבה.